לילה טוב, טקטו תפילות, פעם תפילה מאוחרת, גם מחר כנראה זה מאוחר, ברוך השם יפתחו סדנאות פרונטליות, מקווה שאני אמשיך. אז אנחנו תפילה, תמ"א, שזה בעצם יוצא אותיות אמת, ואנחנו, אבל יודעים שזה לא מקרה, באמת הרמח"ל בעצמו, בבירור, ראינו הוכחות לזה, עושה עניין מהמספר הסידורי של התפילה, ואם הגימטריה יוצאת אמת, אז יש פה עניין של אמת. תראו את זה בפנים. אל אחד יחיד ומיוחד, אתה ראשון ואתה אחרון, ומבלעדיך אין אלוהים. ושלושה אדם, אתה מקשר להצטכן בייחודך, שהם אדם דבריאה, אדם דיצירה, אדם דעשייה, שהם חתומים בחותם שלך, אמת. ועד שאמת אינו מתגלה בעולם, בריאה, יצירה ועשייה, נעשה עבי שחקים, שנאמר בהם עבים, סתר לא ולא יראה. וזה איכה יעיב באפו, אדוני, את בת ציון. אף של נחש, זוהמה דחיביה, שמחשך את העולמות האלה, שאיכותך אינו מתגלה בהם, אבל בשעה שתגלה איכותך, מיד יאמר בהם השמיים, מספרים כבוד אל. אל דסג בשלושה יודין, שמעידים על איכותך. לתקן בהם שלושה אדם שהם אחד, שהם א', ומיד יאמר בהם יום ליום יביע עומר. באותו הזמן השם ייתן עומר, שהוא ראשי תיבות אור, מים רקיע. דכתיב בו ונגלה כבוד אדוני וראו כל בשר יחדיו כי פי אדוני דיבר. ריבון העולמים, לכותך אנו מקווים באמת, או שאין בעמיתך, בעמיתך תגלה לנו. יחד יחיד מיוחד ואין זולתך. אדוני אל תאחר לשאותך כביתי אדוני. טוב, יש פה כמה דברים שנקשרים ביחד באיזשהו קשר אסוציאטיבי, איך אומרים? קשר של רוח הקודש. ויש פה כל מיני סודות, כן? מה שהצלחתי להבין אני אנסה להעביר אליכם. אני מרגיש שיש פה מעבר. אל אחד יחיד ומיוחד, אתה ראשון ואתה אחרון, ובלעדיך אין אלוהים. הפסוק הזה חוזר אצל הרמח"ל הרבה פעמים בהקשר הזה שהקדוש ברוך הוא מעל הזמן, בהתחלה ובסוף ובאמצע. הוא מדבר גם בספרים שלו על שלושה מצבים, הנהגת הרישה, הנהגת הספר והנהגת האמצע, ובכולם הוא מושל. אתה הראשון ואתה אחרון, בעד דרך אלוהים. מהפסוק הזה כבר ראינו שיוצאים שלושה יהודים. לא, לא, לא מהפסוק הזה. מעניין, עכשיו אני קולט שיש פסוק מאוד דומה שמנו יוצאים שלושה יהודים. אבל לא סתם נפלתי בזה, כי תראו בהמשך זה כן יהיה קשור. יש פסוק אחר, אני ראשון ואני אחרון ובלעדיי אין אלוהים. ויש אתה ראשון ואתה אחרון ובלעדיך אין אלוהים. מעניין, יש באמת שני פסוקים כאלה? כן, אני כמעט בטוח. תמיד דיברנו על אני ראשון, ושם אני, יש שם יהוד. ואני, מובל עדיי, יש יהוד, שלושה יהודים, שקשורים לשם הקדוש, שהוא מדבר עליו פה בתפילה, ולא מגלה לנו את זה. אז דווקא ברוך השם שהותקלתי פה, ועשיתי את הטעות הזאת, כי עכשיו אנחנו נדע על מה מדבר. בכל אופן, אתה אחד. אתה ראשון ואתה אחרון, ובלעדיך אין אלוהים, אתה המושל הבלעדי, אין שליטה אלא שלך, תחילת כלך פתחי חוכמה, זה עיקר העיקרים. ושלושה אדם אתה מקשר להתקן ביחודך, שהם אדם דבריאה, אדם דיצירה, אדם דעשייה. טוב, אני אנסה להסביר מה שאני מבין. יש ארבעה עולמות עיקריים כנגד ארבע אותיות השם, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אבל האצילות היא ממש היא משכן האלוקות, אפשר לומר. הבריאה, יצירה ועשייה, זה מתחיל מהבריאה, זה אנחנו כבר, זה המציאות שלנו, שגם אצלנו, גם אנחנו רק לבושים לעולם האצילות. עכשיו, אנחנו יודעים שעניין אדם הוא כל כך גבוה שאי אפשר להגיד אותו. זאת אומרת, אנחנו אומרים שאין דמות ותמונה אצל הקדוש ברוך הוא בעצמותו, אבל במידותיו, אדרבה, הגילוי הראשון של מידותיו, ממש ראשית העניין של הספירות, זה דווקא צורת אדם, מה שאנחנו קוראים אדם קדמון.
וכל העולמות, עוד הרבה לפני שנברא האדם התחתון, העולם החומרי בעולם הזה, כל העולמות איכשהו מורכבים, יושבים על האדם הזה. ארבעת העולמות, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה, בעצם מורכבים על הדבר הזה. הכל כמובן לא בעצמותו, אין לו גוף ולא דמות הגוף, אבל לא בעצמותו, במידות שלו, דווקא כן, בהחלט יש. וזה השורש, שורש השורשים לציור שלנו, לדמות שלנו, לצלם שלנו למטה, ולכן אנחנו, באמת אנחנו בצלם אלוקים. אז זהו, אז בעצם האדם זה איזה בחינה שכוללת את כל העולמות, אבל היא רק כוללת את כל העולמות, היא גם מתגלה בכל העולמות. וכל כל עולם הוא אדם, וכל אדם הוא עולם. כל מציל נפש אחת מישראל, כאילו מציל עולם הוא לא, זה לא סתם. וגם באמת כל העולם כולו הוא אדם, יש לו את הבחינת ראש שלו, ואת הלב שלו, ואת ה... אז הבחינה הזאת של אדם התגלה בכל הרבדים. אז היא גם התגלה בשלושת העולמות האלה, שאני לא מספיק יכול לדייק פה, למה הוא באמת... הוא מוציא את האצילות, זאת אומרת, הוא באמת מבדיל כנראה את האצילות כי עצם האלוקות משלושה עולמות שהם הפילטרים על, המכסים עליו, ובכל אחד מהם יש עניין של בחינת אדם. נחזור בפנים. בשלושה אדם, אתה מקשר להתתקן ביחודך. עכשיו יש עניין שהשלושה אדם האלה יוחדו ביחד, כאילו, יהיו באמת אדם אחד, כי הם מתגלים כשלושה. שהם אדם דבריאה, אדם דיצירה, אדם דעשייה. והם שלושה שהם חתומים בחותם שלך אמת, שלושת האותיות אמת. שאגב זה גם כן, ראשון, מם, התחלה, אמצע וסוף, א', תחילת א', ב', מ', ות' סוף, אמצע א', ב', ות' סוף א', ב', אז זה אתה ראשון ואתה אחרון, בלעדיך אין אלוהים באמצע, כאילו. ועד שאמת אינו מתגלה בעולם, בריאה, יצירה ועשייה נעשה עבה שחקים. אז עכשיו, הוא אומר, הם בעצם אחד, ומה שמאחד אותם זה עניין האמת, והאמת זה אמיתו של הקדוש ברוך הוא, אבל יש להם בחינה שהם שלושה, וכשהם בבחינת שלושה זה דווקא כשבחינת האמת לא מתגלה, ואז הם באמת הופכים להיות פילטרים, ואז באמת עולם האצילות הוא באמת במקום שהוא יהיה איכשהו נשקף דרכם, או שהם יגלו את נוכחותו, אז הם הופכים להיות מחסומים, עננים כעבים, כעננים שחוסמים בעד האור. נעשה עבי שחקים שנאמר בהם עבים סתר לא ולא יראה, פסוק באיוב. ואת הפסוק הזה שהעבים מסתירים את הראייה, הוא מקשר לעבים אחרים באיכה. וזה, שזה המצב הלוטב של עם ישראל, חס ושלום. וזה איכה יעיב באפו אדוני את בת ציון, יעיב. ראשון עבים, אבל יש פה גם עניין של אף, שזה כעס, אף של נחש, כאילו הכעס שבגלל חטאו של נחש, זוהמה דחיביה, דיברנו על זה, המשחה דחיביה, זוהמה דחיביה, מה שהטיל נחש בחווה, שגרם לזה שבעצם אנחנו עכשיו, כשיוצאים מחווה, כבר לא מתוקנים כמו שאנחנו צריכים להיות, כי משהו מהנחש נמצא בנו. שמחשך את העולמות האלה, שייחודך אינו מתגלה בהם. אבל בשעה שתגלה ייחודך, עכשיו הטוויסט, עכשיו המהפך שקורה בכל כך הרבה תפילות. מיד יאמר בהם, השמיים מספרים כבוד אל. פתאום השמיים יהיו צלולים, העבים יתפזרו, או כאילו היו שקופים. אל דסג בשלושה יהודין, אז הנה אתם זוכרים, אז הנה, הוא באמת מגיע עכשיו לשלושה יהודים האלה, כנגד שלושת העולמות, כנגד שלושה אדם, אבל באמת זה בא מהפסוק אני ראשון ואני אחרון, אבל עדיין אין אלוהים, כמו שאמר הרבה פעמים בספר הזה, ששם סג, שיש בו שלושה יהודים, הוא קשור לפסוק הזה. מה זה שם סג? זה המילוי השני בארבעת מילויי הסמב, מילויי הדרך לכתוב בצורה מלאה את שמו של הקדוש ברוך הוא, את י' כ' ו' אם זה י' ו' ד' ואז ה' י' או ה' א' או ה' ה' וכו' וכו'. אז המילוי שהוא יוד קי, את ההי עם יודים, שני ההי עם יודים, וו עם אלפים, ואב, וו אלף וו, זה גימטרי הסג, הוא המילוי השני, כנגד הבינה, כנגד ה' ראשונה של שם השם. אז בו יש שלושה יודים,
זה המיוחד בו, והאלף שנמצאת בתוך הוו, זה ביחד אל. זה ידוע שם השם הזה, שם שם סג, עיקר האותיות שזורחות משם זה, זה השלושה יהודים האלה, והאלף של הוו, שזה ביחד אל, זה השור של, של העניין של השם הקדוש הזה שנקרא אל, שמו של הקדוש ברוך הוא אל. מיד יאמר להם השמיים מספרים כבוד אל, הנה הקשר לסג. אל דסג בשלושה יהודים, השלושה יהודים יאחדו לנו את האלפים, שמעידים על היחודך לתקן בהם שלושה אדם, שהם אחד. ומיד יאמר בהם יום ליום יביע עומר. עכשיו יש פה עוד איזה בחינה שנקשרת, שזה עניין של דיבור. יפה, כי זה המשך הפסוק, לא הבנתי מה הקשר, פתאום הגיע לעומר הזה. כי השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו יגיד הרקיע, יום ליום יביע עומר, עומר. אז פתאום הופך הכל על ידי הפסוק בעצם, הפסוק מגשר אותנו לעניין של אמירה, של דיבור. באותו הזמן אדוני ייתן עומר. אז יש פה נתינת אמירה, האמירה שהייתה סתומה, כאילו, זה שאין ראייה על ידי העבים, אז כשהעבים מתפזרים, אז השמיים מתחילים להביע עומר, ועומר זה אור מים רקיע. אור מים רקיע, אמר, זה סוד מאוד מאוד קדום, שכתוב בספר יצירה, אני לא אעריך בזה, כי גם אני לא יודע להעריך בזה, אבל יש מושג כזה בקבלה, שנקרא אור מים רקיע, ומהברכות, ככה זה הולך שמה, אמר, דכתיב בו ונגלה כבוד אדוני וראו כל בשר יחדיו כי פי אדוני דיבר. זה יש פה עניין של דיבור שמתגלה. זהו, ריבון כל העמים לכותך אנו מקווים באמת הושענו בעמיתך ועמיתך תגלה לנו אחד יחיד עם אחד ואין זולתך אדוני אל תאכל שאותך קיוויתי אדוני. אז זהו, זה הניסיון, זה איזשהו ביאור על התפילה הזו. אבל זהו, יש פה איזו תחינה לאותו דבר שכל הספר הזה מתחנן להתפלל עליו, גילוי האמת, גילוי האחדות. ממילא אז כל העולמות עם כל הדיוקים, שבאמת מי שמבין, מבין פה בתוך התפילות האלה. כל הדברים האלה יסתדרו מעליהם בעצם ויגיעו לתיקון, וזו הדרך לתיקון, שכל העולמות האלה יתאחדו. והאצילות יצירה ועשייה יתגלו כאחד ויהפכו במקום לעבים יהפכו לשמיים זורחים וכו', וזהו, ותבוא הגאולה. זהו, עד כאן, והלילה, בעזרת השם, נתראה מחר, לילה טוב.